נפגשתי איתו, הוא מתאושש, הוא עדיין מאוד מבולבל. אני מקווה שלאט לאט הדברים יתבהרו. הוא מודע למעשיו? אני, כל מה שקשור לחקירה, אין לי מה להשיב כרגע. אנחנו נתקדם, והדיונים צריכים להתנהל בבית המשפט, לא מול התקשורת. למיטב הבנתי, הוא עבר בדיקה, מה ממצאיה, איני יודעת. פגשתי איתו, הוא מתאושש, הוא עדיין מאוד מבולבל. אני מקווה שלאט לאט הדברים יתבהרו. הוא מודע למעשיו? אני, כל מה שקשור לחקירה, אין לי מה להשיב כרגע. אנחנו נתקדם, והדיונים צריכים להתנהל בבית המשפט, לא מול התקשורת. למיטב הבנתי, הוא עבר בדיקה, מה ממצאיה, איני יודעת.